מזל טוב יונתן. מי היה מאמין שאתה כבר בן 17? אני לא מאמינה שאנחנו כבר בני 17. אני עדיין זוכרת את היום הראשון שהכרנו בו. זה היה בבית ספר, איפשהו ביסודי. אתה ישבת לבד ולבשת את החולצה הכי מגניבה בעולם. אני לא זוכרת מה היה עליה, אבל אני זוכרת שראיתי אותה וממש אהבתי אותה, ואז ראיתי אותך, ובאתי אליך ושאלתי, אתה רוצה להיות חבר שלי? אתה שתקת ואני אמרתי, מעכשיו אנחנו חברים. אז אני אוהבת אותך מלא מלא מלא, ומאחלת שיהיה לנו עוד מלא מלא חוויות ביחד, וגם בנפרד אפשר. אוהבת הכי בעולם, נויה. היי. מזל טוב! לא מבין מה הבאתי לך בכלל. תודה נויה, אבל בואי קודם נשב רגע. טוב, אני אפתח בשבילך, אני אעשה לך אנבוקסינג. אז קודם כל, הכנתי לך עוגה. תראה את החולצה המושלמת הזאת. נויה, בואי רגע נשב שנייה. תגיד, אמא שלך בבית? כי הבאתי לנו יין. אנחנו צריכים להיפרד. תראי, אני חשבתי על זה הרבה זמן, אבל אני חושב שאנחנו צריכים להיפרד. אבל היום זה היום הולדת שלך. אני פשוט תכף מסיים בית ספר ואני נכנס לתקופה חדשה בחמשי ואת עדיין לא שם. נויה, תראי עכשיו כמה צבעים את לובשת. לא יודעת, אני פשוט אוהבת להתלבש ככה. תראי, אני כבר בן 17, נויה. נו יאללה, תפתח את המתנה שלך כבר. נו, זה בגלל הפעם הזאת שאמרתי שאני אחזיר לך כסף ועדיין לא החזרתי. תקשיב, אני ממש מצטערת, אני אחזיר לך את זה עכשיו, אני יצאתי לא אחראית. לא, נויה, זה לא אתה שעשית ממש משהו. צודק. זה שאין לנו על מה לדבר, אין לנו שום דבר משותף, וגם, נויה, את לא הטעם שלי פשוט. אתה נפרד ממני כי אין לנו שום דבר במשותף ביחד? אבל אנחנו מכירים מהיסודי, אתה חבר הכי טוב שלי, יונתן, אנחנו מבלים כל יום ביחד כבר 7 שנים. לקח לך 7 שנים, 7 פאקינג שנים להבין שאין לנו שום דבר במשותף ביחד, אתה באמת אמרת את זה עכשיו? אני חושב שנראה לי כדאי שתלכי. נראה לך? תראי, נויה, זה לא שאני רוצה לפגוע בך, פשוט לפעמים אנשים נכנסים לחיים שלנו רק לתקופה מסוימת. יודע מה? לא הולכת. טוב, סליחה, מזל טוב. ביי. הוא עזב אותי. יונתן עזב אותי, הוא אמר שאין לנו שום דבר במשותף. אני כל כך מצטערת. מה זאת אומרת, אין לכם שום דבר במשותף? אתם מכירים מכיתה ד'. נכון, זה מה שאני אמרתי. ואז הוא אמר לי ללכת, ואז באתי ללכת. פתאום עשיתי עבודה שלי או משהו כזה, לא יודעת. יצאתי כל כך מטומטמת. אני נשארתי שם, הסתכלנו אחד לשני לאיזה 5 דקות, שהרגיש כמו שנים, ולא הצלחתי לומר כלום, אני פשוט
הסתכלתי על יונתן עם פרצוף כועס. אני לא מאמינה שעשיתי את זה, זה כל כך מפגר. אני לא מאמינה שככה הוא נפרד ממך, אני כל כך מצטערת. תודה. מניאק, אתם חברים כיתה ד'! יא זבל! בן כלבה! אימא, למי זה שם? יונתן, אתה כלבה! אמא שלך כלבה! אבא שלך כלבה, אח שלך כלבה! אחותך כלבה, הכלבה שלך כלבה! החתולה שלך זונה! נכון. כן, נכון. כן! נכון. יונתן, אתה זבל, אתה לא מכבדת. יונתן, אתה טיפש, אתה... יא בן זונה! די כבר עם זה! זה לא מכבדת! יא הפלה לא מוצלחת! אתה כל כך מטומטם! אני שונאת אותך! אני שונאת אותך, יונתן, אתה כל כך טיפש! אני בכלל תמיד שנאתי אותך, יא בן של זונה. לא ככה מכבדת, יא עיוור צבעים! יונתן, אתה כל כך טיפש! ואתה כל כך מסריח ואתה צריך כבר להתקלח, יא מטומטם! כן! צולע! יא צולע. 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 צולע! כן. יא בן... לא. יא בן! יא... תגיד, אתה אכלת היום? כותבת לך מכתב המרחק ניכר, קר לך שם וגם פה אתה. שמעתי שטוב לך אבל אתה חי בשביל שום דבר, במישהו עם שיער כמו שלך דומה אבל לא דומה לך. There was a game we used to play. We would hit the town on Friday night, stay in bed until Sunday. We used to be so